זוכר איך פעם היו סוחרים? כאשר היה מסובך כל כך לבצע פעולת מסחר אחת פשוטה, והעמלות ששילמת באמת לא היו הוגנות. וכל מה שרצית היה פתרון פשוט מברוקר שאפשר לסמוך עליו. נעים מאוד, אנחנו פורקס טריידינג, ואנחנו מסתכלים על הדברים קצת אחרת. בפורקס טריידינג, במקום שאנחנו נחליט מה טוב עבורך, אתה יכול לבחור את תנאי המסחר בעצמך ובמחירים הטובים ביותר בשוק. עם פורקס טריידינג יש לך גישה למידע איכותי ולניתוחי שוק ממקצוענים אמיתיים. בפורקס טריידינג תוכל לסחור בקלות במערכות המסחר המובילות בעולם מכל מקום שתרצה. עם ניסיון של 20 שנה בשוק המטח, אנחנו לא מחכים שתיושם רגולציה בישראל, וכבר היום פועלים ברישיון מוסדר. פורקס טריידינג, מגדירים מחדש את עולם המסחר.